בנוסף, מטוסי חיל האוויר ירטו יותר מ10 טילי אישיות מחוץ לגבולות המדינה. כמו כן, יורטו עשרות כלי טיס בלתי מאוישים מחוץ לגבולות מדינת ישראל, כאשר בסך הכל, כל האיומים שוגרו מעל ל-200. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.